פלוס, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע מרחוק ומקרוב. יש פה כאלה שהגיעו מרחוק, יש פה כאלה שהגיעו מקרוב, ויש פה כאלה שפשוט הגיעו כי הם חייבים קינגרים. אז זהו, עם ותק של 12 שנים בתחום, אני רוצה לספר לכם איך זה להיות בת יחידה עם 3 אחים. יאללה נושקה, תכיני. על מה חשבת? חשבתי על סושי, פסטה וסינמון. נשמע טוב, אבל נראה לי שחסר לך עוד איזה מנה. אז נוסיף על זה שוקולד גדול. רגע, אבל איך תכיני את כל זה? מה הבעיה? אני אקרא לסבתא. סבתא? נועלה? את יכולה לעזור לי להכין סושי, פסטה וסינמון? כן, בטח. אני אבוא לעזור לך, בטח. יופי. סבתא, נועלה. מה נשמע? יאללה, בוא נכין. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטה צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפטור מתפרסים. וואי אבא, אני מת מרעב, שכחתי לשים את האוכל בתיק, בואי, אני יכול להכין חלוטה, אני מת מרעב. היי נרי, עכשיו סידרנו את כל הבית, בשביל מה עכשיו כל הבלגן הזה? וואי, גם כן אתה. הלו, מה נשמע? אתה רוצה שנבוא למגרש? כן, הנה אנחנו בדרך, אני בא עם האחים שלי. אבא, אתה יכול לצאת אותנו? אתה רואה שאני עסוק עכשיו, כפרה עליך. תעלו ברגל. וואי, טוב, נו יאללה, בוא. קדימה. אתה מפריע לי. וואי, נריה, חכה לי. תראי אותי. אני בא. אבא, אתה יכול לקחת אותי לאלמה? איזה אלמה? אלמה של יונית? כן. אבל היא גרה פה, מטר. נו, פליז, אבא. טוב, נו יאללה, בואי. אמא, אני ממש לא מרגישה טוב. כל הגוף שלי כואב. וואי, מתוקה שלי. וואו, נועלה, את ממש לא מרגישה טוב. מחר את לא זזה, את נשארת בבית, את לא הולכת לבית ספר, את חייבת לשכב ולנוח, ופשוט תישארי ככה. אמא, כואב לי הגרון, וגם הראש. אני יכולה ללכת לג'ודו. נבוא, אין דבר כזה. חוג זה חוג, אתה חייב ללכת לג'ודו. מצטערת, אתה נראה מעולה. עד עכשיו זה נראה לכם כיף. בואו תראו איך זה באמת. שלום, היי נושקה, מה נשמע? מה תכננת היום? ללכת לחברות. ללכת לחברות? וואי, תקשיבי רגע, נועל, אנחנו תכננו לך כמה דברים כי אבא ואמא יוצאים, אז לפני שאת יוצאת, רק אל תשכחי לעשות... יש לך קציצות עוף. לשבת, והשארנו דגים גם. בסדר? צריך לשים אותם בתנור. את יכולה לבחור איזה קינוח שאת רוצה. אל תשכחי גם למלא מדיח, לשמור על האחים שלך. ושהכל יהיה נקי ומסודר, תתקשרי אלינו, בסדר? כן. אנחנו נבוא יותר מאוחר, כמה שעות אנחנו פה. אחרי זה את יכולה ללכת לאן שאת רוצה. אחר כך תגבי עם כמה חברות. בנות, לא משנה, קבלו ביטול. וואי, יוני, אני לא מאמינה. מה קרה? אין מחר גן. שוב פעם? הגננת חולה, סגרו את הגן. מה נעשה? אמא, יש לי 38.5. אני ממש לא מרגישה טוב. וואי, מסכנה שלי. לא, מחר תישארי בבית ותשמרי על אבי. אני יכולה. נכון? הגרת בת יחידה, יש בזה גם יתרונות וגם חסרונות. אבל בסופו של דבר, זה הכי כיף שיש. וואי, נועה, חפר, את יכולה לבוא לעזור לי במטבח? אני באה. אז
אז היום, עם ותק של 3 אחים, עם 3 אחים, 3 אחים, וואי! באי להכין משהו! אבא! וואי, גם כן אתה. לא, מה זה בואי גם כן? אתה מדבר לאבא שלך, כן? מה זה בואי? הוא לא אמר לך אני עייף, נביא, שוב פעם. טוב, אני מביא גם את האחים שלי, יאללה ביי. מה? אני די, אם אתה אומר למה טלפון, אני אגיע.